שרואים את זה כמופת. כל מי שיש לו המשכה סודות התורה, פנימיות לנפש האדם, לנפש הבריאה, אז יש לו גם המשכה לארץ ישראל. ומי שלא, אז לא. לכן אנחנו מודים להשם על כך שאחר 2,000 שנים של גלות החזיר אותנו כאן לארץ ישראל. מקווים להשם שבתוך התהליך והמסע הגדול שכל יחיד נמצא וכל רבים נמצאים, שיביא אותנו לעצמאותנו במהרה בימינו. עצמאות משמעותה שאדם עומד על הרגליים שלו ולא על רגליים של אחרים. עצמאי. משמעות של עצמאות זה שהאדם מבטא את האני האמיתי שלו, שהוא הנשמה הטהורה, חלק אלוקה ממעל, טהורה לחלוטין, ועליה הוא משתית את החיים הפרטיים והלאומיים. זה נקרא עצמאות. לא עומד על רגליים של אחרים ועל דעות של אחרים. וחיים. חיים. תן לרב סיני. חיים. ובני ירושלים לרקום. במהרה בימינו ולעמינו, בכוח ומכם ובנינה מנוחה, נקרא ושמעון
כי אתה אדוני טוב, ומתיק לכם לדעת על ארץ ולמחייה ולכלכלה ולכל גופן ברוך אתה אדוני על אורץ ולמחייה ולכלכלה ולכל גופנו. אמן. יום טוב. יום טוב.